שלום לכולם, אני גד לוי גולן, מייסד Life in Motion. היום אנחנו הולכים לעשות קרדיו צ'י. קרדיו צ'י, פעילות שאנחנו מגבירים בה את קצב הלב, מביאים את הגוף תוך כדי צ'יגונג לפעילות קצת יותר מאומצת, מאירים את כל המערכות בגוף, פותחים את הצ'אנלס, אנחנו מזרימים אנרגיה בכל הערוצים, פותחים אותם ומתעוררים. אז קרדיו צ'י, הצטרפו אליי. שימו לב לרגל ציר, רגל ציר. ועם צעד לשמאל. שלום לכולם, אני גד לוי גולן, מייסד Life in Motion. היום אנחנו הולכים לעשות קרדיו צ'י. קרדיו צ'י, פעילות שאנחנו מגבירים בה את קצב הלב, מביאים את הגוף תוך כדי צ'יגונג לפעילות קצת יותר מאומצת, מאירים את כל המערכות בגוף, פותחים את הצ'אנלס, אנחנו מזרימים אנרגיה בכל הערוצים, פותחים אותם ומתעוררים. אז קרדיו צ'י, הצטרפו אליי. שימו לב לרגל ציר, רגל ציר.
ועם צעד לשמאל. Mm-hmm.